שלוש, ארבע. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל עם ורוממנו מכל לשון, וקידשנו במצוותיו. ותיתן לנו אדוני אלוהינו באהבה את יום הזיכרון הזה, את יום טוב מקרא קודש זה, יום תרועה מקרא קודש, זכר ליציאת מצרים. כי באנו בחרת אותנו, קידשת מכל עמנו, וברכה, תאווה וברצון נמחתנו. תמשיכי, חזק, לא שומע. ברוך אתה אדוני מלך על כל הארץ, מקדש ישראל ביום הזיכרון. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו והקימנו והגיענו לזמן הזה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי העץ. אמן. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שקידשנו במצוותיו וצוינו על נטילת ידיים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, המוציא לחם מן הארץ. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו בורא פרי העץ, ויהי רצון מלפניך שתחדש עלינו שנה טובה ומתוקה. אמן, אמן. כל הכבוד ליאלי. כן, עכשיו, שירה בציבור, בבקשה. אנא, לשיר בציבור כולם, לשיר.